የትዳር አጋሩ ትንጎጆ መውጫ የትዳር አጋሩ ትንጎጆ መውጫ ለሕይወት ለኑሮ ቅመም ማጣፈጫ አካሉን የሰጠች ከሴት ላንቺ ብልጫ ከቢራው ክፈቱ ከውስኪውም ጥዱ ሞቅ ሞቅ አድርጉት አጃቢው ዘመዱ ተዋደው ተፋቅረው ተጋብተው ሊወልዱ ዛሬ ነው ደስታቸው የሁለት የጥንዱ የሁለት የጥንዱ ያምለኔ ያምለኔ ሁሉ ሲመኛት ያምለኔ ያምለኔ ሁሉ ሲመኛት ከንቱ ሰው ደከመነ ላጉላ ያገኛት በከንቱ ደከመ ሰው ላገኛት እግዚአብሔር የሰጠው የአምላክ በረከት ወንድም እህቶቹ ታናሽ ታላቆቹ ከልብ መርቁት እናት አባቶቹ ይስመርልህ በሉት ቤተ ዘመዶቹ እንኳንም ደስ ያለህ እንኳን ደስ አለሽ ማዛልቶ ብለናን ይስመር ትዳርሽ አንቺም የሱ ንግሥት እሱ ነው ካባሽ ሞገስህ ናት ሚስትህ ክብርሽ ባልሽ ክብርሽ ባልሽ በፍቅር በመውደድ እንዳጣመራችሁ እስከ መጨረሻውን በአንድነት ጸንታችሁ የአምላካችሁ ክፋይ የአምላካችሁ ክፋይ ፍጥረቱን ሰጥቷችሁ የአብርሃም የሳራ ይሁን ትዳራችሁ ይሁን ትዳራችሁ ሞቅ ሞቅ እናርገው አይቀጥል ቤታችን ሞቅ ሞቅ እናርገው አይቀጥል ቤታችን ለሰው እንተርፋለን እንኳን ለራሳችን ለሰው እንተርፋለን እንኳን ለራሳችን መኔ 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 אבא ואמא יקרים, כתבנו לכם ברכה מכולנו. המון מזל טוב לרגל יום הנישואים ה-32 שלכם. במהלך החיים שלכם נתתם ועשיתם בשבילנו הרבה מאוד ומעל ומעבר למה שעושים בדרך כלל. פרסתם כל גבול של היגיון במהלך השנים האלה, ואנחנו מקווים שגם אנחנו זוכים להרבות לכם נחת רוח ושמחה כמו לא מעט זמנים שבהם נתתם וגרמתם לנו ולאחרים שמחה ממה שיש לכם. וצריך לזכור שלמרות שלפעמים רבים ויש מחלוקות והרוחות מתלהטות, צריך לזכור
שחס וחלילה אנחנו לא עושים זאת משנאה או במטרה לפגוע, אלא בגלל שמדרך הטבע שבוויכוחים האווירה מתלהטת או במחלוקת, לכן זה אומר שמחלוקת זה דבר רע. כמו שכתוב בגמרא על רב ותלמידו, שבזמן הלימוד הם אויבים זה לזה, אך בסוף הלימוד נעשים חזרה אוהבים זה לזה, ומבינים שהתלהטות הרוחות הייתה רק בעניין הרגעי הזה שלא הסכימו עליו, ולמרות שלא הסכימו עדיין יוצאים אוהבים עם דעותיהם השונות. שבעזרת השם נזכור זאת ונזכה לחגוג לכם כך בכל שנה ושנה. מאחלים הילדים. אמן. תודה רבה לכם. יום שלישי, פעמיים קיטור. תודה הילדים. תודה לבורא עולם שזכינו. ילדים יקרים שלנו, אני מאוד מאוד גאה בכם. אני אוהבת אתכם. אתם יודעים עד כמה אנחנו אוהבים אתכם. אין סוף. השמיים הוא הגבול מבחינת האהבה. אני באמת, יש לי גאווה ממכם, גאה בכם. אתם ילדים לתפארת, בלי עין הרע, בן פורת יוסף. אני מאחלת לכם רק את הטוב. ודבירי אתה חסר לי, תהנה, תעשה חיים בטיול. כולכם טרחתם, אין לי מילים. לילדים הכי יקרים שלי, אתם טרחתם, תודה רבה. אנחנו חוגגים היום 32 שנות נשואים, עד 120 שנה. אמן. שנמשיך לחגוג. בעלי היקר, אני אוהבת אותך, תהיה בריא, השם ישמור אותך. אמן. ואני גאה שאתה הבעל שלי, ושאני אשתך, וטוב לי. אם יש חילוקי דעות, ויכוחים, זה הכל מתוך אהבה ובכוונה, בשביל להבין ולסדר עניין. משפחה לתפארת. תודה. מזל טוב. מזל טוב. מתה עליכם. ברוך השם. משפחה לתפארת.